באנו להפגין כאן היום מול ממשלה שמנסה למצוא שעיר להזזל, להאשים את הציבור הפלסטיני הערבי בשריפות, בזמן שהיא בעצמה, היא זאת שאחראית למחדל, היא זאת שאחראית לזה שחסרים אלפי כבאים בישראל, שהיא לא למדה את הלקחים מהשריפה הגדולה בכרמל, שהיא לא העבירה את כל התקציבים שהיו אמורים להגיע לשירות הכבאות, היא לא ניצלה אותם בכלל. הימין פה בישראל הוא פשוט מתעסק בדברים כאלו יותר מדי, אין לו מה לעשות את האמת חוץ מלהסית נגד החברה הערבית ולהוציא לאור חוקים פשיסטיים, זה העבודה שלהם את האמת, זה הימין הישראלי, זה העבודה שלו. הממשלה לא עשתה את חוק המואזין מתוך התחשבות בתושבים שזה מפריע להם הרעש. יש כבר חוק קיים במדינת ישראל לפיגי רעש. כשאתה מסתכל על החוק הזה, אתה צריך להסתכל על הסיטואציה הפוליטית שבה הוא נוצר, ועל מי עושה אותו. ומי שעושה אותו זה ממשלה שעושה את זה כחלק ממהלך כללי של דה-לגיטימציה של הציבור הערבי, של תקיפה פוליטית שלו, של ניסיון לדכא אותו. אני רוצה להיאבק בפשיזם איפה שהוא נמצא, להיאבק בהסתה נגד הציבור הערבי איפה שהיא נמצאת, להיאבק בהעמקת הכיבוש איפה שהיא נמצאת. אנחנו לא יכולים לסמוך על הקהילה הבינלאומית שתעשה את הדברים האלה. כבר 50 שנה יש כיבוש, לפני זה היה משטר צבאי ולא עשו כלום. ארה״ב תומכת בכיבוש. ארה״ב מביאה עשרות מיליארדים של דולרים לממשלת ישראל כדי לתחזק את הכיבוש, והיא מרוויחה מהכיבוש. אנחנו לא יכולים להגיד, המצב יהיה יותר גרוע ואז יהיה יותר. המציאות לא עובדת ככה. המציאות עובדת, וזה שאם יש לך ניסיון להסדיר התנחלויות, אם יש לך ניסיון להסדיר גזל של אדמות, אתה חייב להיאבק בו, אתה חייב להראות שזה לא לגיטימי.